בשבוע שעבר שידרנו כאן, כזכור, את התחקיר על מוקד המצוקה אנוש, שבו חשפנו עדויות מטרידות מאוד על התנהלות המוקד הזה במצבי חירום מול קשישים. שלום לאריק וייס. קודם כל, אחרי התחקיר שלך, אנחנו קיבלנו לא מעט תגובות בפייסבוק של המגזין, של אנשים שעברו חוויה דומה. כן. אבל פתאום גם לפתע נמצאו ההקלטות הגנוזות שמוקד אנוש סרבו לתת למשפחה וגם לנו לצורך העניין. כן, אז במשך שבועות, באמת אחרי מותה של הגברת אביבה רחמני, במוקד סרבו להעביר את ההקלטות האלה, אחרי שאנחנו משדרים את הכתבה, הם בסופו של דבר מתרצים ומעבירים את השיחה, ולאורך כל הדרך הם טענו, גם בפנינו, גם בפני רחמני, שבשיחה נשמעת הגברת רחמני שהיא אומרת בפירוש שהיא לא רוצה אמבולנס, היא רוצה שיגיע אליה רופא. וכשאתה שומע את השיחה הזאת, אושרת, ברור שמדובר באישה שנמצאת במצוקה, היא צריכה עזרה מהר, היא נשמעת קצת מבולבלת. נשמע את השיחה, נבין בדיוק מה היה שם. כן, אביב, אז זאת מוקד אנוש. מהר, מותק, אני לחמת אלינו, הכל בסדר? כן, אני לא בסדר. מהר, מהר. מה? אני לא מרגיש ככה. אין לי אוויר, אין לי אוויר. את לא יכולה לנשום? לא, לא. יש לך כאבים? לא. לחץ דם? אני עם חום, חום. מהר, מהר, אני מהר. את רוצה אמבולנס? לא, שבוע רופא קודם. הרופא יתקשר אלייך יותר טוב, בסדר? בסדר, מהר. תעני עוד מעט, יתקשר. כן, אושרת. אז במשך 50 דקות לאחרי השיחה הזאת, במוקד ניסו להגיע אל גברת רחמני, לא הצליחו להגיע אליה, היא לא עונה בטלפון, אחרי זה הטלפון תפוס. 50 דקות הם לא שולחים אמבולנס. למרות שאתה שומע את השיחה הזאת, אתה מבין שהאישה נמצאת במצב לא טוב. אחרי 50 דקות מגיע... למרות שהיא מבקשת לשלוח רופא. היא מבקשת רופא, כן. אבל גם ברור שהיא נמצאת במצוקה, ברור שהיא מבקשת שמישהו יגיע מהר. הם יודעים שרופא מגיע תוך 90 דקות. זה לא נשמע כמו מישהי ש... יכולה לחכות 90 דקות לרופא. כן, ואנחנו רק נגיד שבמוקד אנוש מסרו לנו בתגובה שהגברת רחמני סירבה להצעת המוקדנית לשלוח אליה אמבולנס והשיבה בקולה לא שיבוא רופא קודם. רק לאחר שנוצר קשר בין המוקדנית והבן, כ-50 דקות מתחילת האירוע, ביקשה ביתה של המנוחה מנציג המוקד שישלחו רופא אל אמה הסובלת מברונכית. בהתנהלות הבת לא היה כדי להעיד על דחיפות מיוחדת שהיא חשה לגבי פניית האם. אנו משתתפים בצער המשפחה. אנחנו רק נעיר שבעקבות הכתבה, משפחת רחמני קיבלה הודעה מהמשטרה שהנושא הזה נמצא כרגע בבדיקה.